בשביל להילחם גם באמת בכל החברות השונות. לא יודע באמת עד כמה אתם מכירים את גוגל מה שנקרא, אבל גוגל חטפו את הסטירת לחי הכי גדולה שלהם מאז צ'אט GPT, ומאז הייתה להם את ההתאוששות הכי גדולה ever, מה שנקרא. אז הוא בנה לי אתר אינטרנט, בנה לי אתר של מדריך החלפת גלגל, כל מה שהכנסתי, אתם זוכרים, זה באנגלית, והוא תרגם את זה לעברית. אז הדליקו את אורות המצוקה, וינקרים, כדי שכולם תראו איזה יופי הוא מדבר. ודאו שהרכב במצב חניה פארק, והרימו את בלם היד, וכן הלאה. בטיחות מעל הכל. הבא, קודם, אוקיי, יש פה קודם כל שלבים, אני רואה. הוא נתן לי את זה באמת בתור שלבים, שאני יכול ממש לשחק עם זה. הכנת הציוד, שחרור ראשוני של הברגים, וכן הלאה. מיקום הג'ק, אזהרת בטיחות חשובה, שאלות נפוצות. בקיצור, לקחתי את כל התוכן של אדון בחור שהוא הלך וצילם, והעלה את זה ליוטיוב, ופתח מנוי והכל, לקחתי את כל התוכן הזה, תמללתי אותו, בניתי ממנו אתר בשבילי. ועכשיו אני לא צריך אותו. זאת אומרת, יש לי ממש את כל המדריך הזה, אם אני צריך לשלוח את זה עכשיו למישהו, לא יודע למי, כן, מדריך החלפת גלגל, אבל יש לי מדריך החלפת גלגל בתור אתר אינטרנט. אני יכול דרך אגב, אם אני מסתכל באמת על העולם הריטל, שאם עכשיו יש לי עובדים חדשים שנכנסים, ואני רוצה שהם יראו את נהלי החברה, את האני מאמין של החברה, את הנושא של חוק הטרדה מינית, ושאני רוצה שהם יראו את זה באופן אינטראקטיבי, בבקשה, יש את זה כאן. ואני לא חושף פה שום מידע כאילו שפוגע בחברה. הרי שוב, אם אני נכנס באמת לעבוד באיזה מקום מסוים, ויש לי חוזה והסכם, זה משהו אחד, אבל אם יש לי באמת נהלים של חברה, אני יכול לבנות אותם כאן בווייב קודינג, וזה ייראה כיף יותר לקרוא, אני אוכל לעקוב ולראות אפילו כמה אנשים קראו, יש פה עוד המון יכולות כמובן מעבר, אם אני נכנס באמת למאחורי הקלעים, ולהעביר את זה כמובן לכל העולם, תוך שנייה מקבלים את זה, ולא דרך חוברת ולא דרך נייר, למרות שצומת ספרים מתפרנסים מנייר, כן? נייר והכל, אבל הבנתם את הכוונה, זה הרעיון.